יש אנשים מקנים במה שיש לחבר שלהם. זאת אומרת, אתה יודע מה? זה עסקת חבילה. אתה רוצה את מה שיש לו? אבל קח גם את האולקוס שלו, את הלחץ דם, ואת הסוכרת שיש לו, ואת המחלות שלו שאתה לוקח. לא, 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 לא. זה כל השאר לך. זה עסקת חבילה, או הכל או כלום. תודה! קח! עד כאן, מה אתה מבלבל את המוח? מה אתה מסתכל לשם? אתה יודע את הצרות שלו? אתה מוכן להחליף איתו? הוא מוכן לתת לך את כל הכסף, רק תקח את הצרות שלו. אח שלי, היא לך אשר לך, להתראות. לא אמרתי כלום. זה אחד, שניים. הוא אומר, תראה, בן אדם שבא ומקנה בחבר שלו זה חוסר ידיעה. הוא אומר, תגיד לי, אם אדם היה יודע בוודאות שאין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלוא נימה. אתם יודעים מה זה כמלוא נימה? עובי של סערה. למה באמת לקחו את הדוגמה של כמלוא נימה? תסתכלו על היד שלכם, במסרי חזה אלוה. בואו נראה מהבשר שלנו את הקדוש ברוך הוא. אתם רואים כמה שערות יש לנו בגוף? חז"ל אומרים שכל שערה ושערה יש לה מעיין בפני עצמו. כל שערה שלכם יש חור שממנה יונקת. חס ושלום, אם שתי שערות יונקות ממעיין אחד, באותו רגע אתה נהיה עיוור. שמעתם? עיוור. אפילו כי אם לא נימה, תגיד לי, שערה אחת יכולה לקחת מהמעיין של חברה שלה? לא. איך אתה רוצה לגעת משהו של חבר שלך? אפילו שערה לא יכולה לגעת. תרגע. אומר הרב, אם אדם היה יודע שאין במציאות שאתה יכול להשיג את זה, לא היית רוצה את זה בחיים שלך. אז לא מדבר לך. הוא אומר, משל, למה הדבר דומה? הוא אומר, תגיד לי, עירוני. מה זה עירוני? פלח. העירוני זה כפרי שהולך בעיר, פתאום ראה מרכבה עם בת המלך. יפהפייה, בעגלה ובזמן קריב. מסתכל, אני רוצה אותה. יש דבר כזה? מה אתה רוצה אותה? תגיד, תמצאו אותה. נראה לי, אני אגיש מועמדות. תגיד לי, יש סיכוי שהמלך ייקח אותך להיות חתן שלו? זה מלך, שרים, רוזנים, מי יסתכל עליך? אפילו לדפוק בדלת, אם תדפוק, המשרתים יזרקו אותך מכל המדרגות. אתה אומר ממילא מראש, הוא אפילו לא מתאווה. אומר, אם אתה היית יודע שמה שיש חבר שלך, אין סיכוי שיגע אליך, לא היה לך קינה בכלל. לא היית ניגש. חברים יקרים, אחים שלי אהובים, תקשיבו טוב, מי שרוצה לחיות נכון בעולם הזה. הלו, הוא בן אדם, אתה יודע במי אתה צריך לקנא? קנאת סופרים תרבה חוכמה. תסתכל על גדולי הדורות, תסתכל על ענקי הרוח, תסתכל על בעלי המידות הגדולות, על אלה שעשו צדקות וחסדים ועשו שלום בית ושלום בין איש לרעהו, ולימדו תורה והרביצו תורה ברבים וזיכו את הרבים. אני לא אוהב ספק.